הדרך הייתה קשה, שיפרנו פה הרבה דברים, ועכשיו הכל עושים פה. אני דוקטור יבגני, בתחום כמעט 30 שנה, מתמחה בכירורגיה. קודם כל התחלתי ללמוד רפואה כללי, ראיתי שזה לא שלי, הסתכלתי על אבא, על סבא וסבתא, והחלטתי ללכת לרפואת שיניים. הדרך הייתה קשה, שיפרנו פה הרבה דברים, ועכשיו הכל עושים פה. צילומי CT, בן אדם פה מתחיל מהצילום הזה, וזה לא מחייב לכלום, עושים את זה חינם. הבחירה שלו, אם להמשיך פה או לא להמשיך. הרדמות, סידציות וגם הסיום, מרכיבים קטרים שמייצרים פה. זה כמו מפעל שמייצרים פה מוצר. המוצר זה שיניים. מי שמפחד, והרוב הזה פחד. אז יש כמה דרכים לפתור את הבעיה. אז יש אנשים שמזמינים את המרדים, ויש עוד דרך אחת, פרמדיקציה, נותנים איזה כדור, טשטוש. החרדה יורדת, הוא לא פוחד. גם אחרי טיפול, יש פה מקום איפה שאפשר לנוח. שהלקוח יוצא עם חיוך והוא מבסוט, יש לי סיפוק גדול. יש לנו תמונות, בוא נגיד, לפני טיפול ואחרי טיפול, עם כל הקשיים שהוא עבר, כאבים, נפיחות, ואז בסוף הוא יוצא מרוצה, זה סיפוק ענק.